כן, בטח. טוב, אנחנו מתחילים. אלעד, תודה. השיר הזה קוראים לו מלחמות גדולות, והוא מתאר את מה שיש בתוכי לפעמים. טוב, אני אתחיל פשוט. אתה ממש הפרעתם עם כל הרעש הזה. סליחה. למטה, למטה, אני לא מוצאת את האור. הסתכלתי לשמיים, חיפשתי קצת אור. עד מתי יפחד ממני? תסביר לי הכל, שוב זה ימשוך אותי למטה, למטה, אולי יקום, אולי יקום. בתוכי מלחמות גדולות, אחד רוצה למות, אחד רוצה לחיות. בתוכי מלחמות גדולות, אחד רוצה למות, אחד רוצה לחיות. אחד רוצה למות, אחד רוצה לחיות. רוצה מחפשת עוד תשובות, די לחפש את מה שכבר יש לי, לא הייתי בוחרת משהו אחר. מסתכלת לי בעיניים, נשמת עמוק לריאות. תנשמו איתי. הנה הגוף שלי, הכל בסדר, לא צריך להבין בשביל לחיות.
בשביל לחיות. תודה. אני חייבת לשתף אתכם בחפירות שיש לי בראש, כי אמרנו שזה גילוי, אז כל הזמן נדמה לי שאני משעממת אתכם, ונוח לכם, וכל מיני כאלה. כן. כן. טוב, עכשיו אני רוצה לשיר לכם שיר שכתבה אותו אישה מאוד יקרה, שפגשתי אותה בקבוצת פסיכודרמה שעשיתי השנה, וקוראים לה אבנית חכימי. כותבת ברמות מהממות כאילו. אז השיר הזה שהיא נתנה לי והלחנתי אותו, אני ממש הרגשתי כאילו עליי השיר הזה ואני כל כך מתחברת אליו. זהו, ונשאיר אותו פשוט. לא, קוראים לו צלילות. כנחל זורם בקלילות, הייתה שמחתי מולדת. מספרים סיפורה של אותה הילדה, היא צועדת, היא צועדת. בין אתמול למחר מפלסת דרכה אבנים שעומדות כך בדרך, בין חלק לקשה מדלגת בוכה להשאיר שמחתה המולדת. וזורם לו הנחל בין כאב לתמיהה, בו צועדת ילדה, אין היא פרק, וצוחק העולם ומביט ברגלה העיקשת בדרך. מלאכים מסתתרים במורדות הערים, מלטפים את רגלה השורפת בדמעות שירדו על לחיה ציננו
משקפת את דמותה העובדת והיא צועדת ידעו שזה שיר מהמם, נכון? אבנית, זה שיר מהמם, כאילו, באמת, היא יצירת מופת. אנחנו מודים שאת נהדרת. מה קורה עם המטרה?